סופי. שלום, שלום. אחרי חודשים ארוכים, אילן, המנהל המיתולוגי של פינת החי בניר יצחק כבר 40 שנה, הגיע לקחת סוף סוף לראשונה מאז 7 באוקטובר את כל החיות שלו. נלך לג'אקו? נלך לראות אם הוא זוכר אותי. ג'אקו. ג'אקו. אילן ואשתו ניצלו במזל גדול מהמחבלים שחדרו לקיבוץ. רק יום לפני מתקפת הטרור הם עברו לגור בדירה אחרת שם, ובשבת המחבלים נכנסו לבית הריק שלהם. זה היה יום מאוד קשה שגבה הרוגים של כיתת הכוננות וחטיפה של משפחה. לקח לי כמה ימים להבין שבעצם לא רק שעזבנו את הבית, בעצם גם את הבעלי חיים. מהבדיקה המעמיקה שעשה, אילן למד על מבצע חילוץ מרשים שאנשי רשות הטבע והגנים עשו לחיות בפינת החי מיד אחרי 7 באוקטובר. החיות פוזרו במשקים שונים ברחבי הארץ, כמו זה בהדס הנעורים. וואו, כמה שהלטאה גדלה, חבל על הזמן. It was a pleasure. ממש שמחנו לעזור להם, ממש שמחנו רגע לתת את הזמן הרגוע הזה. אם אפשר לפרד מהנחשים. הנה, שלכם. אני בטוח שכשנגיע לילות והילדים יחכו לפגוש את הבעלי חיים, ההתרגשות תהיה ממש ממש גדולה. בסוף השבוע האחרון נחנכה בשעה טובה פינת החי המחודשת והזמנית של ניר יצחק בקיבוץ המארח שלהם, אילות. הרגשנו זכות מאוד מאוד גדולה ומרגישים עדיין לאפשר להם להרגיש בבית, וזה נותן לנו את המקום להיות מאוד מאוד משמעותיים עבורם. זה כמו אצלנו, עם העזים. אנחנו בונים בריכת אגוזים, תמנון. אנחנו רוצים להרגיש הכי בניר יצחק כאן. אנחנו רוצים לחזור לשגרה שלנו. כן, זו אולי המשמעות הכי גדולה של פינת החי הזו. בימים טרופים אלה היא מזכירה לקהילת ניר יצחק שלא הכל אבוד, והיא מהווה סוג של תחנה ראשונה בדרך הארוכה חזרה הביתה. אנחנו מדברים המון בינינו איך אנחנו רוצים לחזור יום אחד. שנוכל לחיות במקום הזה. זה נותן לנו בעצם את הדרייב להמשיך. לבסס מיום דוד.